שלום לכם, שמי יעקב, ובמשך שנים אני מנהל בית חב"ד. יש לנו בית כנסת, גני ילדים, בית תמחוי לנזקקים, ופעילות ענפה ביותר. תקופה ארוכה שאני מנסה להבין כיצד אוכל לגייס תרומות מכל האנשים אותם אני מכיר. חילקתי קופות צדקה, אבל לא כולם רצו. גם עניין האיסוף הפך למורכב, כשצריך היה לעבור מנקודה לנקודה. לחלק את הקופות, לאסוף אותן, לספור את המטבעות הקטנים, לפרוט אותם לשטרות, להפקיד בבנק. איזו מלאכה קשה, פשוט לא יאומן. לפעמים אני מודה לבורא עולם שנתן לי רגליים זריזות. כשעברתי לטלמרקטינג, בין שיחה לטריקה, התחלתי להבין שיש פה בעיה. וברגע אחד, על סף ייאוש מוחלט, עלה לי רעיון מבריק שיעשה מהפך בעולם הצדקה. אז איך זה עובד? ובכן, אם אתה מנהל מוסד, אתה מוזמן להתקשר לחברת קוינס ולעשות מנוי. החברה נותנת לך אפליקציה סגורה רק למוסד שלך, הכוללת מערכת קופת צדקה ניידת ומערכת לשיתוף מידע והעברת הודעות על הפעילות שלך. כל זה בעלות של כמה עשרות שקלים לחודש בלבד. אתה מחלק את האפליקציה לכל הידידים שלך, ומעתה התרומות זורמות לך הישר לקופת המוסד. התורמים שלך יכולים לקבוע תזכורות לפי תאריך עברי לנתינת תרומה, לכל יום בו יבחרו. למשל לפני התפילה, ליום הולדת, או להבדיל, ליום היורצייט של אחד מקרוביהם. היום ובשעה שנקבעה האפליקציה, תזכיר לו לתת צדקה. בסוף כל חודש, התרומות נאספות ונשלחות אליך למוסד. תרדאי.